אז למה קוראים לקלנדולה ציפורני החתול בעברית? זה קצת מעניין. כי בעצם אין שום קשר בין השם קלנדולה לציפורני החתול, אבל בעברית השם הזה ניתן על שם המעטפת של הזרע, שיש לה צורה כזאת כמו של ציפורניים אוחזות, אז זאת הסיבה לשם ציפורני החתול בעברית. צמח מאוד מאוד חמוד, יפה, אוהב את השמש, מגיע אלינו כבר באביב, פורח. הרבה דברים אנחנו עושים איתו. כמובן הוא מאוד מפורסם בשימושים החיצוניים שלו, אז הוא מופיע אצלנו כמעט בכל משחה או שמן. בהמון דברים אנחנו משתמשים בקלנדולה. שימוש חיצוני מרגיע את האור, לגרד, לעקיצות, הוא מחטא, משקם את האור, עוזר לצמיחה מחודשת של האור לאחר פצעים. וגם בשימוש הפנימי יש לו הרבה שימושים. יש לו בעצם קצוות של פעילות. מצד אחד יש לו צד מאוד מרכך ומגן על הריריות, על כל מערכת העיכול. עוזר בצרבת, בגסטריטיס, במקומות שהרקמה קצת נפגמה. מצד שני, בסוג מיצוי אחר, יש לו זווית הרבה יותר נמרצת של שרפים, של חיטוי, של פעילות לימפטית, שיש לו פעילות הרבה יותר אנטי-דלקתית, נוגדת חמצון, שקשורה לטיפול במצבים דלקתיים. קיצור, קלנדולה, פרח, רב פעילות, שימוש חיצוני, שימוש פנימי, וגם פשוט יפה מאוד.